פם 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 פי פם פם פי. קהל נכבד, כבוד הוא לי לפתוח את עונת הקונצרטים 2019-2020. אני מרדכי רכטמן, נגן בסון, פגות, מורה, מנצח, מעבד. מזה שנים רבות אני עוסק בעיבודים לכלים שונים, הרכבים שונים, ובעיקר מיצירות באך, מכלי אחד עד ל-23 כלים. בקונצרט הערב אני אנצח על שתי יצירות מבאך. ביצירה הראשונה, פרילוד ופוגה, היא מכונה דה פידל פיוג. זה נובע מזה שבאך הלחין לפני היצירה שהוא הביא אחר כך לעוגב, לכינור סולו בסול מינור. זה שלוש כניסות שהוא נתן לכינור, הינור לא יכול יותר. המעניין הוא שדווקא שהוא הביא את זה לעוגב, יש שם שש כניסות, והשש כניסות האלה אתם תשמעו הערב כבר מועמדים על ידי. בעיניי זה מתבקש לבית יצירות לעוגב לכלי נשיפה. העוגב הוא עשוי מצינורות שבהם זורם אוויר, כמו בכלי נשיפה. הקורל השני, היופי בו, זה פשוט המנגינה שובה לב. וגם הקונטרפונקט, יש שם קונטרפונקט, ממש יצירת מופת, מאוד קרובה לליבי. אני מאחל לכולם האזנה עריבה. ועוד דבר קטן, לפני 5 ימים חגגנו, אשתי ואני, את נישואינו ה-60. ובזאת אני מבקש הערב להקדיש לאשתי את הקונצרט.